אנחנו כאן, אגב, גם מערכת החינוך כאן, לפחות בינתיים. למרות האיום מסוף השבוע שעבר לסגור את בתי הספר של החופש הגדול בגלל המגפה, ההחלטה נדחתה לאתמול ואחר כך לחמישי, והלילה, יום לפני, לא ברור אם זה יקרה מחר. מסתבר שעדיין לא נקבע מועד לדיון החשוב הזה על מערכת החינוך. מה זה אומר לגבי השבוע הבא? מה זה אומר לגבי השנה הבאה? אותו הדבר בנוגע למינוי של פרויקטור הקורונה. השם המוביל הוכרז לפני כמה ימים, אבל עדיין לא ברור אם זה יקרה. פרופסור גבי ברבש שם אולטימטום למגעים על הסמכויות של התפקיד הזה שמחכה לו, והודיע שהמינוי חייב לקרות הלילה, או שהוא מסיר את המועמדות. שיהיה לנו בהצלחה. נצא לדרך. חדשות הלילה, מתחילות. תמונת התחלואה נחשפת. לפי תוצאות ראשונות מהסקר הסרולוגי, ישראל רחוקה מחיסון עדר. מיד הפרטים. קואליציה במשבר. חוק האמרה מאיים להפיל את הממשלה, ננסה לפצח את הזעם של המפלגות החרדיות. אם לא יתאפסו על עצמם, שישכחו מזה שהחרדים והדתיים ימשיכו לתוך חומת מגן שלהם. ההתפשטות בהפגנה. לפעמים אולי צריך להוריד חולצה כדי שישמעו גם מה יש לך להגיד. מהמאה ה-18 ועד המנורה בכנסת, מה הציצים עושים לנו? מי מסתתר מאחורי המסכה? Their parents, their kids, their family members, anybody can be sent into a camp. מבט מקרוב למפעלים בסין. מה יקרה למי שיסרבו לייצר את המסכות ששומרות עלינו? They entered her home and pulled her out, put her down on her knees. וגם מוזיקה בצל קורונה. והלילה עם ההרכב ילד פעם. שוב שלום לכם ולכן. כמה חיכינו לתמונת המצב הזו, לסקר מעודכן שמנבא כמה ישראליות וישראלי באמת נדבקו בקורונה. זה קריטי להבין עד כמה המגפה מפושטת ובעיקר איפה. אז היום קטי דור שלנו הביאה את התוצאות הראשונות. רק נזכיר קודם, לפי פרסומי משרד הבריאות על החולים המאומתים, יש בישראל קצת פחות מ-50,000 בני אדם שנדבקו בנגיף, אבל התוצאות הראשוניות של הסקר הסרולוגי כצפוי משנות את הערכה הזו. זה מדגם של 70,000 איש שעשו את בדיקות הדם בקופות החולים בשבועיים האחרונים בכל הארץ. בדיקת דם, בעצם בדיקת נוגדנים לקורונה שחושפת, גם אם לא ידענו, האם נדבקנו. והתוצאות האלה שקטי פרסמה הערב מבוססות על דגימות שנלקחו בשלוש קופות חולים מתוך ארבע שיש אצלנו בארץ. אז בקופת חולים מכבי התגלה כי לאחוז אחד מכלל האוכלוסייה יש נוגדנים לקורונה, כלומר חלו והחלימו. בקופת חולים לאומית התגלו 3% בכל הארץ עם נוגדנים, ובקופת חולים מאוחדת יש כבר חלוקה חשובה ומעניינת לאזורים. בירושלים ל-8% ממבוטחי הקופה התגלו נוגדנים, ובאזור המרכז פחות, רק 5%. ואז בשורה התחתונה אפשר להעריך לפי המדגם שהמספר האמיתי של הנדבקים בישראל מגיע ל-200 עד 300,000 בני אדם. אמרנו 3 מתוך 4 קופות חולים, כן? התוצאות של מבוטחי קופת חולים כללית הגדולה בארץ, זו שבה רשומים יותר ממחצית מאזרחי ישראל, עדיין חסרות במדגם הזה, אבל לפי הערכות הסוקרים שהעבירה לנו קטי דור, גם שצפוי להיות שיעור נדבקים שבין 1% ל-3% מהנבדקים. אז 300,000 נדבקים בישראל. זה נשמע הרבה, אבל זה גם אומר משהו אחר, שאחוז החולים הקשים והמתים מהנגיף בארץ דווקא נמוך מהערכות הקודמות. ולמרות כל זה, אנחנו עדיין רחוקים מהמצב שמכונה חסינות עדר. זה שדורש 60% מהאוכלוסייה, כלומר 5,300,000 אנשים, ידבקו בקורונה וגם נחלימו כמובן. אז רחוקים מהניצחון, ואם אפשר עוד כוכבית, עוד לא ברור האם מי שיש לו נוגדנים אכן לא ידבק שוב, נוגע לכל תיאוריית חסינות העדר הזאת. ועד כמה אנחנו קרובים הלילה לסגר כללי נוסף? היום הובחנו במשרד הבריאות כ-1,300 נדבקים, אם ספרנו מחצות ועד 7:30 בערב. ושר הבריאות הרי הודיע לפני כשבוע וחצי שאם נעבור את רף ה-2,000 נדבקים מאומתים חדשים ביום, לא תהיה ברירה אלא להטיל סגר בכל הארץ. אז כתבתנו המדינית גילי כהן דיווחה הערב שבממשלה החליטו לחכות. לחכות לראות איך ישפיעו ההגבלות שנכנסו לתוקף בימים האחרונים, למרות המגמה הברורה.
אבל אם זה לא יקרה עד לשבוע הבא, הדיון על הסגר בהחלט יחזור להופיע ביומני השרים. עכשיו לכותרת עצובה מאוד מהלילה. חייל צה"ל נהרג היום בתאונת דרכים ברמת הגולן. רב תוראי סער אלגזר, הוא בן 20 מהמושב רנן שבנגב, נהרג כאשר מסעית צבאית להובלת דלק שבה היה סטטה לתהום בכביש היורד מכיוון מוצב הר דוב. קצין שהיה איתו ברכב נפצע בינוני. החילוץ נמשך מספר שעות, צה"ל ירה פגזי עשן מחשש לתצפיות לבנוניות, זה ממש על הגבול. סיבות התאונה נחקרות, והלווייתו תארך מחר בשעה 17:00 בבית העלמין באופקים. חדשות אחרות, ממשלת האחדות הנוכחית, הממשלה 35, תציין מחר את יומה 67, כן, למרות הכל. חברים, לא מוחאים כפיים במליאת הכנסת, סדרנים, אני מבקשת להירגע. המשבר הקואליציוני הגדול של היום הוגש הפעם על רקע תמיכת חברי כחול לבן והעבודה למורת רוחו של הליכוד והמפלגות החרדיות בהצעת החוק לאסור טיפולים לשינוי של נטייה מינית. כן, טיפולי ההמרה. ברוב של 42 תומכים עברה קריאה טרומית הצעת החוק הזאת של יושב ראש מרץ ניצן הורוביץ מהאופוזיציה ומרב מיכאלי מהעבודה. כמה מחברי הכנסת של הליכוד נעדרו מההצבעה והשר לביטחון פנים, אמיר אוחנה מהליכוד, הצביע בעד. אתה באת 3 דקות לפני הצבעה, אומר לי, בשביל ההגינות. אתה יודע, כמעט תפרדתי מהכיסא. תדע שביבי ידע את זה כבר בבוקר. אתם מובילים לבחירות באופן מלא. אתם הולכים, לוקחים אותנו לשם, תרצו או לא תרצו, לשם זה הולך. בני גנץ ניסה לנמק את מה שקרה. הבטחנו וקיימנו. טיפולי ההמרה נולדו בחטא, ומקומם מחוץ לנורמות הציבוריות והחוק במדינת ישראל. אבל כשהתבוננו על ההצבעה הזאת במשכן, נראה שעיקר הזעם מגיע מספסלי המפלגות החרדיות, דווקא כלפי הליכוד. לילה טוב, יאיר אטינגר, פרשן דת ומדינה. לילה טוב. אז הם צועקים שמיקי זוהר ומנופפים באצבע, למה דווקא מול הליכוד? מול הליכוד, כי הליכוד הוא נחשב עדיין בעל הבית, והליכוד קודם כל גם, וחלק מחברי הליכוד לא היו בהצבעה. לא דחו את ההצבעה, לא הדפו את הדבר הזה שהיה נחשב כמו איזה מין, נתפס כמו איזה הטרלה או נקמה של כחול לבן בליכוד, בתוך הקואליציה, במסגרת הרעשים בקואליציה, ובאים החרדים ואומרים, בואו תעשו בסדר. מה קורה כאן? ואז דווקא מהאופוזיציה נשמע קול רם יותר נגד העניין הזה. כן, כן, שזה בכלל, השיתוף פעולה כאן שבין הקואליציה לאופוזיציה בעניין הזה, שבו יש אנשים, יש הצעת חוק פרטית שבאה מתוך האופוזיציה, מוצא תמיכה בתוך הקואליציה, והדבר הזה מתאפשר כחלק מהרעש בתוך הקואליציה, כחלק מחוסר, מהכאוס הזה בתוך הקואליציה, וזה קורה, וזה דבר נורא מעניין, זה קורה סביב עניין של דת ומדינה. זאת אומרת, דווקא פה, בעניין הזה של דת מדינה, בעניינים הנורא נפיצים שבהם אמורה להיות כביכול הסכמה, והליכוד שומר נורא נורא חזק שלא יעלו הצעות חוק החרדים ושישמר הדבר הזה שנקרא, הדבר העלום הזה שנקרא הסטטוס קוו, אז דווקא פה פתאום רואים שהקואליציה נתפסת בכלכלתה, בחוסר משמעת קואליציונית. מבחינת החרדים, אנחנו רואים כותרת של השר אריה דרעי, יושב ראש ש"ס, שמדבר הלילה עם עיתון הדרך, הוא אומר, אנחנו על סף תהום, זאת לא הגזמה. כן. כלומר, עד כמה אנחנו קרובים באמת למפץ אדיר? אז אי אפשר לדעת, בסופו של דבר, החרדים היו איזה גורם מאוד מאוד יציב עד עכשיו, וגם עכשיו, הם עדיין איזה גורם של יציבות בתוך הקואליציה הנורא משונה הזאת, ולא בטוח שיש לאף אחד כאן אינטרס. אבל הזעם או הכעס החרדי כלפי נתניהו הולך ומצטבר בשבועות האחרונים, הרבה בגלל ענייני הקורונה, התחושה שיש איזושהי אפליה כלפי הציבור החרדי, גם כל כמה ימים יש איזשהו סיפור, הסיפור של המענקים, מה עם הילד הרביעי והחמישי, למה דווקא 3 ילדים, יש כל איזה מין מרירות מצטברת, ורואים שחברי הכנסת החרדים,
וצריך להגיד גם הציבור החרדי, צריך להגיד גם העיתונות החרדית, היא הולכת ותוקפת את נתניהו בצורה יותר ויותר גלויה וישירה, והדבר הזה הוא לא נטול הקשר למה שקרה היום. זה כבר מתבטא בעיתונות של המגזר החרדי? בכלל אפשר לדבר על ענייני המרה שם? אוקיי, אז פה אנחנו מדברים על ענייני ההמרה, זה עניין, נשאיר את זה רגע בצד, אבל נתניהו בהחלט מותקף ברטוריקה שלא הייתה כמותה המון המון זמן, לא יודע אם אי פעם. זה דבר אחד. עכשיו בוא נגיע לעניין עצמו של טיפולי ההמרה, שזה לא בטוח, זה כאילו מין לא בטוח שזה הנושא של האירוע, הנושא הוא מאוד מאוד פוליטי. אבל כאן יש משהו נורא מעניין. הרי החרדים, החברי כנסת החרדים בוודאי לא יכולים, אין דבר כזה הומוסקסואליות. לא מדברים על הנושא הזה. איך אנחנו הולכים לטפל בזה? על מה יש משבר קואליציוני? למה דרי אומר שעכשיו הקואליציה היא על סף תהום? כן. על מה ולמה? סערת החוק הפוגעני, ראיתי את הניסוח הזה. החוק הפוגעני, החוק שפוגע בקדושת ערכי המשפחה, החוק שהוא מטריס כנגד ההלכה. יש כל מיני ניסוחים, אנחנו נראה מחר בעיתונות הרשמית החרדית, בעיתונות המפלגתית, איך יקראו, איך יצאו מהדבר הזה. אבל ברור לחלוטין, הסיפור פה הוא סיפור פוליטי. עכשיו שימי לב למשהו נורא מעניין. יש כאן איזשהו מתח שהולך ונבנה בין, במיוחד החרדלים, סמוטריץ' כנציגם, שהוא חלק מסיעת ימינה, לבין החרדים. כי סמוטריץ' כן יכול להרשות לעצמו לדבר על נושאים כאלה. סמוטריץ' יכול לצייץ על הנושא של טיפולי המרה, דבר שגפני, דרי לא יכולים להרשות לעצמם. אז הם מדברים יותר, שמים את הדגש על הסיפור הפוליטי, אבל יש כאן גם, הולך ונבנה כאן איזשהו מתח כזה, מי בעצם מגן על קדושת, על ערכי היהדות יותר? האם זה סמוטריץ' או האם זה גפני, דרי וכולי? מעניין, אם זה יהיה מספיק אינטרס כדי באמת לרצות להבהיר את המדורה הזאת עוד יותר ולשבור את השותפות הקואליציונית. אין ספק, והמסקנה בסופו של דבר, הכל מוליך לזה שאם יש התרופפות, אז החרדים, חברי הכנסת החרדים, יכולים ליזום גם חקיקה משלהם, והטרלות משלהם בתוך הקואליציה. אז בואו נשמע כמה קולות באמת משס, את קולו של חבר הכנסת אוריאל בוסו לסיום. יאיר רטינגר, תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. אני דווקא את האצבע המאשימה שלי מפנה לכיוון סיעת הליכוד. משהו רע עובר עליהם. בסך הכל 16-15 חברים מצעק הליכוד באים להצבעות כאלה חשובות ומאשימים אחרים. אם לא, יתאפסו על עצמם, שישכחו מזה שהחרדים והדתיים ימשיכו לתוך חומת מגן שלהם בעיניים סגורות. ככה לא עובדת שותפות קואליציונית. עדיין בעניין הזה נעבור לקיבוץ נחל עוז בעוטף עזה. שלום נדב צברי. היי. איפה אתה היית היום באחת בצהריים? על הספה, בבית, צמוד למסך, מסתכל בצופה בערוץ הכנסת, על ההצבעה בלייב. וספר לי על התחושה שם על הספה. זה היה מערבב, האמת. היה שם הכל מהכל. בעיקר הייתי בתחושה שהייתי מאוד שמח לפרוץ את המסך, להיות שם רגע, להגיד לכולם שנייה להיות בשקט ולהסביר להם שנייה על מה באמת מצביעים היום, כי הרגשתי קצת שהייתי שמח להעביר את המסר הזה. אז בוא תגיד, על מה באמת הם הצביעו? אתה פעיל במאבק, אתה יודע שמבחינה פרלמנטרית זה רק שלב אחד בתוך החקיקה, ממש לא בטוח שהיא תצא לפועל. אז מבחינתך, על מה בעצם הצביעו היום בכנסת? מה קרה שם? שאלה מעולה. אני חושב שזה בעיקר הצבעה על החיים עצמם. זה נשמע קלישאתי וגדול מדי, אבל זה הצבעה על חופש לגדול בצורה טבעית, לתת לו התחושות והרגשות שלנו להתפתח בצורה אותנטית וטבעית, מבלי לנסות לשנות אותם או להמיר אותם במחשבה ש מה שגדל בנו בצורה טבעית הוא לא טוב והוא מזיק. אתה יכול לספר על הניסיון שלך בטיפולי המרה? מה אתה הרגשת בטיפולים שאתה עברת? טיפולים שהתחילו בשירות הצבאי. הטיפולים שלך. כן, בטיפולים עצמם. כן. כן, האמת שהטיפול הראשון שלי, שהוא הטיפול בעצם הכי טלטל אותי, זה בעצם היה טיפול שבו התבקשתי, בעצם הופניתי על ידי דמות חינוכית ששמחתי עליה והתייעצתי בה באותה תקופה, היא שלחה אותי בעצם לדמות דתית בירושלים. שהמשימה שקיבלתי בעצם מהדמות הזאת זה בעצם
להתחיל 10 שבועות של צומות. בעצם במשך 10 שבועות, כל שבוע צמתי מרביעי בערב עד שישי בערב. כשאני מפקד על חיילים בגבעתי, במדבר, בקיץ, אני אסור לי לאכול ולשתות במשך 48 שעות, ככה כל שבוע במשך 10 שבועות. שגם שם התחושות היו מעורבבות. זאת אומרת, מצד אחד אני עושה את הדבר שאני מאמין בו, אני הולך עם האמת שלי, שזו האמת היחידה שהכרתי, ומצד שני אני מרגיש נורא, אני מרגיש שזה, שאני ממש לא בכיוון. וככה הרגשתי גם כשהסתיימו 10 שבועות. השיחה הזאת עם הדמות הזאת, הדמות הדתית, אני זוכר, אני ממש נצרבה לי בתודעה. סיימתי בעצם איזשהו תהליך שבו ציפיתי שמשהו יקרה, ואמרתי לו, בגאווה גדולה, הצלחתי, צלחתי. כאילו הגוף שלי עמד בזה, אשכרה, לא התרסקתי. ובו זמנית אני גם אומר לו שאני לא מרגיש כלום. אני מרגיש שהתחושות שלי הרבה יותר מורכבות וקשות. אני גם רעב וצמא. והוא אמר לי פשוט להמשיך להאמין שזו הדרך. משהו שאני כבר התחיל לדגדג לי כזה ולומר שזה ממש לא הכיוון, אבל בגלל שזו הדרך היחידה שידעתי, אז אני המשכתי לטיפולים אחרים מתוך הבנה שזו הדרך לעשות את זה, ככה 3 שנים. אבל השיחה הזאת עם הטיפול הראשון זה אחד הדברים שהכי נחרטים אצלי, ואני כנראה אקח את זה ככה כסיפור לכל החיים. והיום בפרק הנוכחי של החיים שלך אתה כבר גבר מאורס? כן? רותם ואני, כן. אז מזל טוב לקראת החתונה, שתבוא עוד מעט. תודה. אבל אמרת שאתה רוצה להעביר מסר לחברי הכנסת שהתנגדו היום בהצבעה, לחברי הכנסת הדתיים. התשובה היא חד משמעית, כן. להיות דתי ולהיות הומו זה ממש לא ניגודים. זה משהו שמסתדר מאוד מאוד יפה. אף אחד לא מקיים את כל התורה ואת כל ההלכה, ואף אחד הוא לא דתי ב-100%. לכל אחד יש את המקומות שבהם הוא חזק יותר ופחות חזק. ואני חושב שאם רק ננסה להבין ולהקשיב לעומק, אנחנו נוכל לשלב את כל הדברים האלה יחד, כי זה אפשרי. אני חי את זה. זו המציאות שלי ושל עוד הרבה חברים וחברות שלי שמגיעים מרקע דתי. קהילות שלמות דתיות שמחבקות ומאמצות יחד עם המורכבות. שום דבר הוא לא פשוט, אבל גם זוגיות זה לא פשוט, ועבודה זה לא פשוט, שום דבר הוא לא פשוט, אבל אנחנו מכילים את המורכבות הזאת. אני חושב שגם פה צריך להשקיע מאמץ. ואולי זו הסיבה שרציתי לצאת להיכנס לתוך המסך ולהגיע למשכן הכנסת היום, ולהגיד להם, כאילו, עצרו רגע, אתם מבינים שאתם מצביעים פה על חיי אדם ולא על איזשהו ספין פוליטי כלשהו? אז נדב, תודה רבה שנכנסת למסך שלנו כדי להגיד את זה בקול רם וברור. תודה רבה, לילה טוב. תודה, לילה טוב. חוץ מזה, בכותרות היום שלטו בעיקר התמונות שהראינו לכם ממש כאן אמש. את התיעוד הזה הביא כתב המשטרה כאן רועי ינובסקי, שסיפר שהאלימות המשטרתית בהפגנה אתמול בירושלים הופעלה, למרות שהמפגינים נגד השחיתות השלטונית לא חרגו מההנחיות שקיבלו. הוא תיאר ינובסקי איך בלי סיבה נראית לעין, השוטרים נכנסו ללב המחאה, וחלו לבצע מעצרים וגם להחרים מגפונים למפגינים. 34 מפגינים נעצרו במהלך הלילה, והבוקר כולם חוץ משניים כבר שוחררו. היום נעצרו 4 מפגינים אחרים מחוץ למשכן הכנסת, שם 10 מחו שוב בדיוק במקום שבו צולמה תמונה שעד הבוקר כבר נצרבה היטב בתודעה הציבורית. סמך, סטודנטית לעבודה סוציאלית, עלתה על פסל של מנורה בכיכר תנועה סמוכה למשכן הכנסת ופשטה את החולצה. לפעמים אולי צריך להוריד חולצה כדי שישמעו גם מה יש לך להגיד, שזה עצוב, אבל זה המצב. זה מציף קולות חשוכים שפתאום אפשר לראות את המוסר הכפול בהם, את הדאגה לסמלי המדינה יותר מאשר לאזרחיה. כן, לא השימוש בעירום נשי כחלק ממחאה פוליטית ולא הסנסציה שהוא מעורר, זה לא חדש. לילה טוב ליערה קידר, עוצרת והיסטוריונית אופנה. לילה טוב. מה יש שם בציצים שמושך את כל תשומת הלב? כלומר, זה לא תמיד היה ככה.
וואו, יש שם עולם ומלואו, תרתי משמע. הציצים הם סמל לאימהות, לחיים חדשים, לפוריות, לפריון. הם גם סמל למיניות, לסקס, וזה כאילו שני ניגודים, אבל צריך לזכור שבלי סקס לא מגיעים ילדים, ועדיין מאוד מאוד קשה להסתכל עליהם כאיזה איבר חף מפשע. זה לא היה תמיד ככה, בטח לא אם אנחנו הולכים אחורה עד יוון העתיקה. אני מסתכלת יחד איתך, תמונות מהמוזיאון, נשים חשופות חזה, ואנשים ממשיכים להגיע למוזיאונים, ומבקשים להגיד אולי מה ההבדל, כי בעצם כל המהומה הייתה על זה שאישה חשופת חזה אתמול הייתה על סמל מדינה, והנה ונוס כאן לפנינו חושפת כמעט הכל. נכון, אם היינו מטיילות עכשיו ביחד בלובר, למשל, במוזיאון, היינו יכולות לראות ביחד את הציור המפורסם של דלקרואה, החירות מובילה את העם, אישה חשופת חזה שהיא כמובן דמות אלגורית שמסמלת את החופש, אבל צריך לזכור שבדרך כלל מה שהיה מקובל הוא להציג נשים מרומות שהן מסמלות דמויות מיתולוגיות, דמויות תנכיות, לא, או דמויות אלגוריות כמו בציור של דלקרואה, אבל לא נשים אמיתיות, לא נשים שמתפשטות וחושפות את החזה. החזה הוא דבר מסעיר. אני כהיסטוריונית של אופנה, הרבה פעמים זה אנשים מרימים גבה, למה היסטוריונית של אופנה מתעסקת בעירום? אבל צריך לזכור שבגדים הם השיקוף של הגוף שלנו, הם כמו איזה קליפה אנושית, וכשהם נעלמים מהתמונה, הם מעוררים הרבה שאלות והרבה מחשבות, וחשוב שהם יהיו שם. ובמקביל אנחנו רואות גם איזושהי מחאת רשת כזאת של אנשים שמעלים תמונות של ישבנים ממוזיאונים לאחרונה. תני לי את הרקע לזה. מוזיאונים עכשיו מנסים, אני חושבת, בכל דרך לחזור ולהיות בתודעה, למרות שרובם, רוב המוזיאונים בעולם עדיין סגורים, ועוצרים ממוזיאונים שונים, מעלים תמונות של ישבנים, של גברים, חשוב להגיד. אני לא יודעת אם זה היה מתקבל טוב אם היו מעלים תמונות של ישבני נשים, אבל עובדה שהגוף העירום מעורר עניין, מעורר סקרנות, וכמובן יוצר הרבה מאוד סקנדלים. החזה הנשי הוא איזה מין פוקוס, גם לאורך ההיסטוריה של של האופנה, למהפכות ותהפוכות רבות, כשהוא חשוף וגם כשהוא מוסתר. את יודעת, אני ישר נזרקת למאה הקודמת, שבה אנשים שרפו חזיות כדי להביע את עמדתן ובעצם להצית גל פמיניסטי חדש. עד היום אין תיעוד שנשים שרפו חזיות, זה אחד המיתוסים הגדולים. מה שקרה זה שנשים שהפגינו, זה היה ב-68, מחוץ לתחרויות של מלכת היופי בארצות הברית, הן רצו בעצם להתקומם נגד החפצון של נשים, ולכן הם בעצם זרקו לתוך פח ממתכת איפור ועקבים וגם חזיות, אבל אש לא הוצתה שם, לפחות אין שום תיעוד לזה. אבל זה הדבר שנחרט, שאמרו ששרפו שם חזיות. רוב הנשים, אני חושבת, גם היום לא היו רוצות לשרוף את החזיות שלהם ולא יכולות להרשות לעצמם את זה. אבל האקט הזה של החזייה, שהיא איזה סמל לקבילה של איבר נשי, זה מחזיר אותנו לאתמול וזה מחזיר אותנו למהפכה הצרפתית. תמיד נמצא שם. כמומחית לאופנה, אני חושבת שיהיה קשה לא להכניס לאייטם הזה גם את החזיות של מדונה, למשל. כי ראיתי במהלך היום שדיברו על מחאה באמת שבהם פושטות את הכל, והיא החליטה לשים על זה את הדגש ולומר אמירה דווקא בבחירה הזאת. בואו נדבר על זה. לגמרי, זה היה תוצר של שיתוף פעולה שלה עם המעצב הצרפתי ז'אן פול גוטייה, שעיצב לה את חזיית הקונוסים המפורסמת, שהוא בעצם לקח השראה לעיצוב שלו מהחזיות של שנות ה-50, בארצות הברית קראו לזה הבולט ברא, ובישראל קראו לזה הציצי שפיצי, ובעצם בגרסה שהוא יצר ב-84, ואחר כך היא לבשה אותה בהופעות שלה בשנות ה-90, תחילת שנות ה-90, החזייה הפכה להיות ממש מחודדת ואימתנית. הוא בעצם לוקח את האיבר הנשי העדין והרך, והופך אותו ממש לאלמנט של כוח, לשריון, הוא מעצים אותה דרך החזה הזה שלה, ובעצם מנכס
מחדש משהו שאולי הוא סמל לחולשה והופך אותו לסמל ואקט של כוח ועוצמה. ועם האקט הזה אנחנו נסיים להלילה. יערה קידר, עוצרת והיסטוריונית של אופנה, תודה רבה ולילה טוב. שמחה. וגם הלילה מגיעות אלינו תמונות של מחאות מירושלים. וההפגנות האלה והמעצרים האלימים האלה קורים בעקבות מעצר הלילה, מעצרו של תושב בית שמש, בנימין פרידמן שמו, בטענה שתקף שוטרים. זה מעצר שהיה לפני 100 ימים, זה דיווח שוורד פלמן מעבירה אלינו. המשטרה מנסה למנוע מהמפגינים בירושלים להתקדם ולחסום כבישים. אלה תמונות מלפני זמן קצר בירושלים. לפי המחקרים בעולם, הכפפות ואפילו מדידת החום הדיגיטלית בכניסה לא רלוונטיות יותר לעצירת המגפה, אז נשארנו עם ריחוק פיזי, וכמובן עם מסכות שאמורות לשמור עלינו עד בוא החיסון, ויש עוד זמן עד לזה, אז הגיע הזמן שנתבונן על המסכות האלה מאוד זווית. לילה טוב, יואב זהבי, כתב חדשות החוץ. לילה טוב, רומי. אתה לוקח אותנו לסין. כן, בואי נדבר על המקום שממנו מגיעות הרבה מאוד מהמסכות שהאנושות צורכת בחודשים האחרונים. אנחנו מדברים על מיליארדים של מסכות. לנו כרגע אין, אבל אנחנו כן שומרים על ריחוק חברתי. סין, וניו יורק טיימס פרסם השבוע, העיתון האמריקני פרסם השבוע תחקיר. הם ניסו לבדוק מה עומד באמת מאחורי פס הייצור של המסכות שמגיעות מסין. והם הלכו לאזור שבו חי העם אויגורי, זה עם מוסלמי שחי במערב סין. אנחנו יודעים שבעשורים האחרונים הממשל הסיני מדכא אותו מאוד. בין השאר הוא גם מכניס אותו למחנות ריכוז, הסינים קוראים להם מחנות חינוך מחדש. הם בדקו וראו שלפני פרוץ המגפה היו באזור הזה שבו חיים האויגורים, אזור שנקרא שינג'יאנג, ארבעה מפעלים לייצור מוצרים רפואיים, מוצרי הגנה רפואיים. היום אנחנו מדברים על 51 כאלה, לפחות 17 מהם מעסיקים עובדי כפייה, אויגורים, שנשלחים מסיבות כאלה ואחרות לאותם מפעלים. מה למשל יכול לקרות לאזרח שמסרב, אויגורי שמסרב לקחת חלק במפעלים האלה? אז תראי, לפי העדויות שיש לנו מסין וגם משיחה שערכתי ומיד נראה עם אויגורית אמריקנית ששמה ירדה קשגרי, זה יכול להיגמר רע מאוד. בואי תראי מה היא סיפרה לי. Many of the times they'll be either sentenced to many years in prison. They will disappear into one of the concentration camps, as we've called it. And there's many various things that can happen where it can also affect their family members. So it'll their parents, their kids, their family members, anybody can be sent into a camp or disappear into one of the prison systems. אז בואי נדבר באמת על הלקסיקון, מחנות ריכוז. מה שהיא קוראת לו זה מה שהסינים קוראים להם מחנות לחינוך מחדש, או מחנות להכשרה מקצועית. הסינים מודים שיש מקומות כאלה. לפי תחקירים במערב, יש יותר ממיליון אויגורים שנשלחו למחנות האלה בעשורים האחרונים, רומי. עכשיו, מה שקורה הוא באמת שהסינים מכניסים את כל מי שבעיניהם סוטה מדרך הישר לאותם מחנות, והם מחנכים אותם מחדש. מה זה אומר? מלמדים אותם מנדרינית, אומרים להם תעמדו בהמנון, מלמדים אותם על הדגל, על ההיסטוריה הסינית. מין חינוך פוליטי כזה שיהיו חלק מהנרטיב הסיני, וזה גם מה שקורה באותם מפעלים שהאויגורים נשלחים אליהם. את זה גם הסינים אומרים, הם הראו לנו תמונות בשבוע האחרון שהגיעו מאותם מפעלים. אנחנו רואים שהאנשים האלה עוברים חינוך מחדש, הם לומדים מנדרינית והם לומדים בהמנון הסיני, הם לומדים על ההיסטוריה הסינית. עכשיו, חלק מהאוכלוסייה שם האויגורית היא באמת דורשת עצמאות. בעבר היה שם פעילות טרור, והסינים כל הזמן אומרים, כל מה שקורה שם, הפיקוח האדוק שיש עליהם והכניסה למחנות האלה נובע בשל העובדה שאנחנו רוצים למנוע אפשרויות של טרור שם. אנחנו רוצים למנוע טרור נגדנו, נגד הסינים. וזה מגיע למחוזות רחוקים מאוד, כי למשל קובעות משפחה או המשפחה של מי שדיברת איתה, שנשארה בסין, מאוימת ומוטרדת על רקע הבריחה. בוא נראה. ונכון, כן. ירדה סיפרה לי הסבתא שלה, הנה. My grandma, after my family had been very outspoken about the Uyghur issue, was harassed by government officials, where they entered her home and pulled her out, put her down on her knees in the street, and searched her whole house for any sort of relation to us.
and any pictures, any images, any letters, anything. And she's been harassed continuously and put on house arrest just because of the fact. And this is an 80-year-old woman, might I add, just because of the fact that she was related to us here in the U.S. אבל עכשיו האמריקנים מתערבים במה שקורה עם האויגורים בסין, לא? כן, אנחנו יודעים שחלק מהחברות הגדולות בארצות הברית, נייק, מייקרוסופט, אפילו סמסונג הקוריאנית, כן יש בשרשרת ההספקה שלהם חשד שהם עובדים עם אותם פועלים אויגורים, פועלי כפייה, ועכשיו מחלקת המדינה האמריקנית באמת הוציאה הזהרה לחברות האלה, שימו לב, בדקו את שרשרות ההספקה שלכם, אנחנו לא רוצים לתת יד לניצול של האנשים האלה, רומי, זה מה שקורה כרגע, נראה אם זה באמת יעזור בעתיד. תודה רבה, יואב, לילה טוב. תודה, רומי. שבועיים לאחר האיסור על קיום הופעות כאן בישראל, הן חוזרות. משרד הבריאות והתרבות סיכמו הערב על קיום של הופעות במתכונת של דרייב-אין. למתחם הזה יוכלו להיכנס עד 200 כלי רכב. על הבמה יהיו מקסימום 10 אנשים במקביל, והנגנים יחויבו לעטות מסכות כל העת. לא רק מופעים, במתחמים האלה אפשר יהיה גם להקרין סרטים כמובן. ומסתבר שדווקא בדרום הארץ הקדימו והצטרפו לעולם בטרנד הזה עם דרייב-אין מדברי שבו מוקרנים סרטים באוויר הפתוח. זה קורה במועצה האזורית רמת נגב, האתר פתוח 3 ימים בשבוע ובני נוער מהאזור מתפעלים את הקולנוע וזה כבר עובד, עובד יפה. זה מעבר חלק למוזיקה בצל קורונה והלילה משהו לילדים. עם שעות השינה שלהם בחופש כבר השתבשו, יש מצב שהם עדיין ערים בחדר, אז אפשר לקרוא להם שיצטרפו אלינו. ובינתיים נגיד לילה טוב לליגה און, חברת ההרכב ילד פעם. לילה טוב, רומי. לפני כעשור הוצאתם אלבום בכורה, אחד הדברים הכי דומים לכבש ה-16, אם תשאלו אותי ואת את הבן שלי, והייתם אמורים להוציא ילד עוד פעם עכשיו בתקופת הקורונה. נכון, נכון. היינו אמורים להשיק אותו באפריל בהופעה חגיגית, שלצערנו נדחתה. מי יודע, אולי זה יקרה בדרייב-אין, אין לדעת, אבל אנחנו בינתיים מנסים להופיע בכל מקום שאפשר, בחצרות, בסלונים של בתים, אפשר להזמין אותנו גם מי שרוצה, בשמחה. ולנו יש את ההזדמנות הלילה לשמוע את הסינגל הזה של ילד עוד פעם. תרצי להגיד איזה משהו על השיר עצמו? השיר הקודם דיבר על געגועים. באופן כללי כל הרכב שלכם זה געגועים לאיזושהי נוסטלגיה וילדות של פעם שהייתה יותר פשוטה. הפעם, מה, בכל זאת אולי נכנס איזה מסך למילים? כן. גם אנחנו גדלנו וכבר הפכנו להורים. אנחנו חיים כאן, אבל השיר עצמו הוא באמת מדבר על רצון תמים של ילדים להיות כבר גדולים, ועל ההורים שרוצים לחזור לילדות, אבל עם התקופה הזו הוא קיבל משמעות מאוד מרגשת, במיוחד בקליפ שרואים את הילד מתחבק, את הילדים מתחבקים עם הסבתא. אז אני אזמין את הצופים שלנו ואת הצופות לחפש את הקליפ וליהנות בינתיים מהביצוע שלכם, האקוסטי והביתי, לילד פעם, ילד עוד פעם. ליגאון, תודה, לילה טוב, בהצלחה. תודה, לילה טוב, ביי. תחזית בחסות ביקיו לייזר, כאבי הברכיים נעלמו. ביקיו לייזר הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. מדהאוס סוויניון בלאן הישר מניו זילנד. מדהאוס. מחר עלייה קלה בטמפרטורות, הכבדה בעומס החום. ביום חמישי ירידה, יום שישי סליחה, ירידה קלה בטמפרטורות, קלה קלה. התחזית בחסות ביקיו לייזר, כאבי הברכיים נעלמו. ביקיו לייזר הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. מדהאוס סוויניון בלאן הישר מניו זילנד. מדהאוס.
זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומנויים רק בעברית וכתבו לנו בבקשה. את כל התוכניות שלנו אפשר לראות ביוטיוב, ומערכת כאן חדשות, מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל, וגם בכאן רשת בית 24 שעות ביממה. מחר ב-11 יגיש לכם את חדשות הלילה דוב גילהר, ועכשיו כרגיל, פרק בסדרה אמריקאים. לילה טוב.